Ok, ma tati de sec be acute scrotum in children, כלומר במצבים אקוטיים בשק האשכים בילדים. אתם יכולים לראות פה את שלל הנושאים שיש פה בתוך הארטיקל, בתוך המאמר הזה של רדיולוגי אסיסטנט. ננסה לתת איזה נגיעה בדברים ולא ניכנס לעומקם של דברים. אבל נתעסק בטורז'ן, בפרט ננסה להבדיל בין טורז'ן של הטסטיס לטורז'ן של הפנדג'ס של הטסטיס, כאשר אחד, כשזה טורז'ן של הטסטיס כולו, זה מצב חירום, חירום אמיתי, גם עם קליניקה מאוד מרשימה, הקאות, כאבים משמעותיים, משהו מאוד אקוטי ושצריך טיפול מיידי כדי להציל את האשך, לעומת טורז'ן של הפנדג' של הטסטיס, שהוא משהו מאוד שפיר, שבסופו של דבר לרוב טיפול שמרני יספק. על זיהומים, הזיהום באפנדימיטיס, שיכול להיות למשל בעיקר בצעירים מחלות מין, כמו קלמידיה, כמו גונוריאה, ואז זה יכול לבוא עם צריבה בשתן הפרשות, וכמובן עם אפנדימיטיס מוגדל, ואז יש לנו אשך שהוא אדום, כואב, רגיש. זה יכול לערב את האשך עצמו, ואז הופך להיות אפידידימו אורכיטיס. אורכיטיס זה דלקת של האשך, אפידימיטיס דלקת של האפידידימיס. זה יכולים לבוא ביחד, יכולים לבוא נפרד. כל מיני וירוסים גם יכולים להשתתף פה, ממפסים ודברים כאלה. טראומות שיכולים לעשות רפצ'ר. טראומות חודרות שהן מאוד מתיקות, טראומות כהות, הרניה שיכול להיות גם בשק האשכים, ואדיופטיק סקרוטל אדמה, שזה ממצא מעניין, זה בעצם איזשהו מצב, כמו ששמו אומר אדיופטי, שבו האשך גדל. לא ברור האטיולוגיה, חושבים שזה אולי אימונולוגי או אלרגי או משהו כזה, יחד עם זאת, טיפול בזה הוא לא בסטרואידים או אנטיסטמינים, הוא פשוט עובר תוך איזה כמה ימים, שלושה ימים, לפעמים נגד כאבים, זה אנסייד כאלה, אנטיביוטיקה, זה לא בדיוק שיש פה איזה חיידק לטפל בו, יש לנו איזה סקרוטום נפוח אדום, זה מעניין, פעם ראינו את הדבר הזה, והיה אירוע מעניין. טוב, אז אלה שלל הדברים שאני מקווה שניגע בהם במילה או שתיים. עיקר הדברים באקיוט טורז'ן הוא לחשוב אם יש או אין טורז'ן של האשך כולו, מה שהופך את המצב למאוד מאוד דחוף. אז אנחנו גם מתחילים בטסטיקולר טורז'ן, שזה בעצם סיבוב של האשך סביב עצמו, שגורם לסיבוב של כלי הדם, מונע הגעה של דם לאשך, מה שגורם בסופו של דבר לאיסכמיה ונקרוזה של האשך, ככל שמחלקים יותר, אז פחות סיכוי להציל את האשך, יש ממש כמה שעות עד שהפרוגנוזה יורדת משמעותית. כן, מה גורם לזה שיהיה תסביך של האשך? אז לא בא לידה, יש לפעמים תסביך, אבל כשזה לא בא לידה, יש איזו פגיעה אנטומית. אני אראה לכם את זה. זה נקרא... בל, שכחתי את השם לגמרי, אז אני רוצה רגע להראות לכם. הנה, בל קלאפר דפורמטי, זה בעצם בל קלאפר דפורמטי, זה מצב דו צדדי בשני האשכים, שבו האשכים לא מעוגנים טוב לסק האשכים, והם הרבה יותר חופשיים, מה שמאפשר להם יותר בקלות להסתובב. שדי קשה להבחן את זה, אבל כשיש טורז'ן, למישהו שלא ממש בן יומו, אז חושבים שיש לו אולי בל קלאפר דפורמטי, והטיפול בזה הוא פשוט לעשות אורכיפקסי, להצמיד את האשך לשק האשכים, קצת תפירות, ועושים את זה בילטרל. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם מישהו היה לו תסביב אשך בצד ימין, הצילו נגיד את האשך, מקבעים את אותו אשך, אבל לא רק את אותו אשך, אלא מנתחים גם את האשך השני, הבריא לכאורה, כי מניחים שיש גם בו בל קלאפר דפורמטי, כלומר שהוא לא מוצמד כמו שצריך לשק האשכים והוא חופשי, כי זה בדרך כלל בילטרל דו צדדי וזה הגורם לתסביב אשך, אז עושים אורכיופקסי, מצמידים שזה הצמדה של האשך לשק האשכים,
מקבעים אותו קיבוע השייך לסקה שכיחים. כמובן שהחיופקסי משמש לא רק לזה, הוא משמש גם לקריפטו חידיסים, שהשייך תמיר, השייך שלו ירד, ואז שם עושים את זה כדי למנוע סיבוכים של חוסר פוריות, אבל צריך לזכור שעדיין יש סיכוי לסרטן האשכים שהוא סיכון יותר גבוה ב-Undescendent Testis, קריפטו-אורכידיזם, אבל זה לא הנושא שלנו. בכל אופן אורכיפקסי זה קיבוע של האשך לסק האשכים. במקרה של טורז'ן, כשיש למישהו טורז'ן שהוא לא בן ימוע, אז חושבים על בל קלאפר דפורמטי, זה בעצם חוסר קיבוע של האשך לסק, ולכן עושים אורכיופקסי לא רק באשך שעבר טורז'ן, אלא גם באשך הבריא, כי בל קלאפר דפורמטי הוא בדרך כלל דו צידי. אוקיי, אבל לא רק זה יכול לעשות תסביב, כמו כל מיני גדילה מהירה של האשך, טראומה יכול. אז פה אתם רואים את החלוקה, חלוקה יפה לדברים שגורמים לאסקיו, אקיוט סקורטל קונדישן, באיזה מאמר, או איזה מחקר, או לא יודע מה שלא יהיה. לקחו 750 ילדים, טסטיס של טורז'ן לא היה הכי שכיח, מדברים על חמישית מהילדים בערך, 19%, אפנדיקס טורז'ן, שאפנדיקס טורז'ן חשוב להבין, זה משהו שיש לנו את האפידימיס, לידו יש את האפנדיקס, ואז באפנדיקס טורז'ן, מה שעובר את הסביב זה החלק הזה, טסטיקולר אפנדג', שזה הרבה פחות נורא, הרבה פחות חשוב, וזה טיפול שמרני, טסטיקולר אפנדג'ס, טיפול שמרני ש... בסדר, יש פגיעה בסופליי, הוא מסתובב, האפנדיקס טורז'ן, אבל טיפול הוא ממש, ממש שמרני. אוקיי, וזה דווקא די שכיח, תסתכלו את השכיחות באקיוט סקוטום, מדברים על 30% מהילדים במחקר הזה, אפידמיטיס היה קצת יותר גבוה עם 32%, אבל אלה הגורמים העיקריים. יחד תראו, זה מגיע לבערך 80%, הראו לנו פה הדברים העיקריים, טורז'ן של האשך כולו, אמרג'נסי, אפנדיקס טורז'ן, משהו קצת יותר גרדואל בסדר, ואפידמיטיס, משהו שחשוב לטפל, ולפי הגורם, אם זה זיהומי באנטיביוטיקה, קלמיד, גמורה, כל אלה. כן, אז פה אתם יכולים לראות טסטיקולר אפנדיקס טורז'ן, לא תמיד רואים את זה, בפעמים הם עושים אולטרסאונד ומנסים לשלול טורז'ן עצמו. פה מה שאנחנו רואים זה טורז'ן של האפנדיקס, של האשך כולו, כלומר זה אמרג'נסי. מה שאנחנו רואים זה בחלק ברייט, מה שכתוב פה רייט, אנחנו רואים פה דופלר, כלומר יש זרימות דם באשך, פה אנחנו רואים אשך שהוא הרבה יותר היפואקוי, בחלק הזה הוא הרבה יותר היפואקוי, או יותר נכון כל מיני, הוא שינה צבע כזה והוא אירגולר כזה אינומוגנוס, ואנחנו רואים ירידה בזרימות, אתם לא רואים דופלר, אתם לא רואים זרימת דם בתוך האשך, בפריפריה כן רואים קצת. זה אשך שעבר טורז'ן, זה הפך אשך שגם עבר שינוי בצבע, זה אומר גם שדי יהיה קשה להציל את האשך אם בכלל אפשר להציל אותו. השינוי באקוגניות ביחס לאשך הבריא אומר שהמצב ממש לא טוב. בכל אופן אתם רואים את הממצאים האופייניים בטורז'ן, לא חייב להופיע שינוי באקוגניות, אבל אתם יכולים לראות את הירידה בדופלר. אופייני אבל לא חייב להיות כדי להבחין. זה טוב, איזה אשך קטן, בסדר. שוב רואים טורז'ן. שימו לב שפה יש גם טורז'ן ועדיין אתם יכולים לראות פה דופלר. There is more flow in the testis around the testis than in the testis itself, and it's abnormal unless the child has cellulitis. כלומר פה יש זרימות יותר מסביב מאשר בפנים, ושוב יש פה טורז'ן אבל יש זרימות דופלר בפנים, אבל יש יותר מסביב, ואם אין צלוליטיס זה לא תקין. זה היה טורז'ן, גם פה יש לנו טורז'ן. תזכרו את הטוויסט סקור, זה דבר שטוב לזכור, שמראה לנו קצת מה הסיכוי לטורז'ן, הוא מנקד את הממצאים הקליניים ומה הסיכון כשיש 5 ממצאים לחלקם 2 נקודות נותנים לחלקם נקודה אחת,
אז מה האמצעים שרואים ומחשידים אותנו לטורז'ן של האשך? יש לנו טסטיקולר סווילינג, האשך נהיה מנופח, הר טסטיס, האשך נהיה נוקשה, אין קרימסטריק ריפלקס, אבסנט אוף קרימסטריק ריפלקס, דרך אגב בטסטיקולר אפנדג'ס, שיש לנו אפנדג'ס, שהופך עובר טורז'ן, דרך כלל לא חסר הרפלקס הזה. זה רפלקס שכשנוגעים בחלק של הירך ליד האשך, האשך עולה. נאוז'ר וומיטינג, אופיינים מרוב הכאב ומקיאים, והי ריידינג טסטיס, האשך מוגבה, ולפעמים גם הוא במנח שהוא הוריזונטלי ולא ורטיקלי. אז אלה חמשת הדברים, לכל אחד מהם נקודות, כאשר לסווילינג והר טסטיס שתי נקודות, ולשאר נקודה אחת, מחשבים את הנקודות, ואז מחליטים מה הסיכון, כמובן שכל שנקודות יותר גבוהות מצטברות, יותר סיכון, 0 עד 2 זה לא ריסק, שימי לב את הנגטיב פרדיקטיב ואליו גבוה, 3 עד 4 אינטרמידיאט יצריך אולטרסאונד, 5 או הייר, 100% פרדיקטיב ואליו, והולכים ישר לכירורגיה וניתוח, כדי לעשות דטורז'ן, או כיופקסי גם כנראה, וגם לצד השני, להציל את האשך, איזה. אז זה היה טוויסט סקור, מאוד קליני. כן. טוב, טסט דיסטורז'ן, פרזנטיישן, אתם יכולים לראות, מתאים לטוויסט סקור, אקיוט, מאוד אקיוט, המיסקורטום, נאוז'ה וומיטינג, שימו לב, אפילו פיבר יכול להיות, קשה להם ללכת, וטסטיס הוא גבוה, היי ריידינג טסטיס בדרך כלל, היי ריידינג טסטיס, אתם רואים את הנאוז'ה ווומיטינג שנמצא לנו גם כאן. Sometimes in transverse lies, זה מה שאמרתי שהוא לפעמים הוריזונטלי. ולארג'ר, גדול יותר, swelling, testicular swelling. Heterogeneous status on ultrasound and unlikely to be salvageable. זה מה שהתכוונתי, שכשיש לנו איזה אשך שהוא הטרוגני, זה סימן רע. זה סימן רע. אתם יכולים לראות פה בארבע עד שש שעות יש ארכיטקטורה נורמלית לטסטיקולר טורז'ן. אז נורמל אפירנס און גרייסקל מינס גוד אאוטקומס. אז הוא נהיה הטרוגנוס ואין לארג' ואז זה נהיה מצב רע. אתם יכולים לראות פה יש לנו טורז'ן בחלק הזה. הוא יותר אקוגני, הוא יותר נפוח. This test is probably not salvageable. יש למה דיפרנס אין אקוגניסיטי ביחס לצד הבריא? יש פה טורז'ן. אפיטימיטיס, דלקת של האפיטידימיס, כן, רק שכולם יהיה בזה, זה האפיטידימיס, דלקת שלו, יכול להיות באנשים צעירים ממחלות מין שעוברות גם מיני, כמו קלמידיה, גונוריאה, מטפלים בזה באנטיביוטיקות, כן, קלמידיה דוקסילינים, קלונוריאה, צפצרקסונים, כן, זה לא חייב להיות ממחלות מין, במבוגרים זה יכול להיות גם מכל מיני בקטריות, באנשים שעושים קטטריזציות, או באנשים שיש להם איזה BPH, שהשתן זורם אחורה, ואז זה דלקת כימית מהשתן שזורם אחורה, כל מיני גורמים. אתם יכולים לראות פה איך הפדידימיס נפוח עם זרימות מוגברות. אורכיטיס, דלקת של האשך עצמו, אז אתם יכולים לראות פה את הממצאים. יש לנו פה אשך שהוא הטרוגני, מוגבר, מוגדל, היפרמי, עודף זרימות. לפעמים שירוב של האפידימיס, יכול להיות הידרוצל מהדלקת שמפרישה נוזלים, וסקורטל וול תיקנינג איז קומון. הקומפליקיישן יכול להיות אבצס, וטסטיקולר איסכמיה מרוב האדמה והבצקת, זה יכול ללחוץ ולמנוע מהגעה של כלי דם, כי הוא ממוטט את כלי הדם מרוב הלחץ. ולכן זה יכול להיות לגרום לאיסכמיה של האשך, ויכול להיות אבצס מהזיהום. פה פשוט נהרסו האשכים מרוב הלחץ, האדמה שגרמה לחוסר אספקת דם. טראומה. אז בטראומה אנחנו יכולים לראות דימום מחוץ לאשך. המטוצל, טסטיקולר המטומה, טסטיקולר רפצ'ר, קרע של האשך, הרניות שיכולות להיות באזור האשך,
אדיופטיק סקורט על אדמה, זה מה שאמרתי לכם. זה מקרה מעניין, צריך בעיקר להבדיל אותו מאיזה טורשן או משהו. שוב, מצב שהוא שפיר, קורה בלי איזה סיבה שיודעים עליה, מגיע עם פיין, אדמה, יכול להיות אריתמה, בדרך כלל בין גיל 4 ל-10, או תוך כמה זה פשוט עובר. מה שרואים באולטרסאונד זה סקורטל ותיקנינג, והגם האשך, וגם האפידימיס הם נורמליים. בעיקר צריך להבדיל את זה מטורשן וכאלה. שוב, זה עובר תוך כמה ימים, טיפול שמרני, אבל צריך להכיר אדיופטיק סקורטל אדמה, ISE, אדיופטיק סקורטל אדמה, צריך להכיר וזה... כן. טוב, זה היה כמה מילים על acute scrotum in children, עם האטיולוגיות השונות שדיברנו עליהן. מצב אקוטי באשך בילדים, אם יש תיקונים מאוד ספות אפשר לכתוב, כעת גם לרדיולוגי אסיסטנט. תודה רבה לכם וזה הכל.